פילוסופיה של החינוך. לפני שבוע הייתי במונטנגרו וביליתי שבת במדרסה, בתיכון מוסלמי, שזה פשוט היה מדהים. פעם, לפני הרבה שנים, אני לימדתי, וסטודנט, משהו מאוד מוזר קרה אצל הסטודנט בכיתה. אחר כך, זה הסטודנטית בצייתה, ניגשה אליי אחר כך, ומתחיל לדבר כאילו הייתה אצלי בכיתה התגלות שכינה. כאילו האל מדבר ישירות אליה בתוך השיעור שלי. אני התקשרתי לפסיכולוג, הוא הדריך אותי מה לעשות, באמת היה אירוע מאוד, מאוד מאוד קשה של המחולה הזאת. החדר הזה, אני יושב בחדר של, של דקן הסטודנטים, אם פותחים את כל החלונות, אפשר לראות את כל הצפון, מסוריה ועד טבריה, זה פשוט מדהים. שאני מנגן בקלרינט. זה אני לא יכול להגיד. אני באמת לא יכול להגיד. באמת החלום שלי היה לעלות ארצה. לא דמיינתי לעצמי שאני יכול גם בחיים האישיים שלי לעלות ארצה עם המשפחה ולהיות חלק מהחוויה הזאת ועם המפעל היפה הזה שקוראים לו המפעל הציוני. וגם ללמד את התחום שאני הכי אוהב אותו, זה פשוט, זה מרתק. אני מקווה שאנחנו נוכל להשלים את המשימה, להביא את כל הניגודים בתוך הקמפוס ביחד לחיים משותפים יותר טובים, יותר מאושרים. יודעים עליי שאני גם רב קונסרבטיבי. יכול להיות שהייתי גם רב קהילה. כאשר יש לי זמן, אז אני אוהב לשבת ולחקור את זה. הזכות ללמוד באקדמיה זאת זכות שמעט מאוד אנשים ברחבי העולם יכולים לקבל אותה. תנצלו את ההזדמנות המיוחדת הזאת. אני אהבתי את זה כל כך שאף פעם לא עזבתי את האקדמיה, ואני מאחל לכם, לכולכם, לכל הסטודנטים, וגם לחברים בחברי הסגל, לשנה טובה, מאושרת ומוצלחת.